מצב כספי לא מטופל יוצר הוויה של בריחה. זה הדבר הזה שאני לא רוצה להסתכל עליו, אבל הוא יחזור לרדוף אחריי אם אני לא מטפל בו. דוגמאות מרכזיות למצב כספי לא מטופל. זה הדבר הכי נפוץ, זה חוסר ידיעה לגבי מה הולך בבנק שלי, מה קורה שם. וזה תרגיל של מודעות רגשית מטורף. לפתוח את היום בבוקר עם להסתכל על מה קורה בבנק ולבדוק מה אני מרגיש. איזה רגשות עולים בי. מי שלא רגיל להסתכל בבנק. מי שלא יודע מה קורה שם. דבר נוסף, וזה אם בבריאות הפיזית יש סרטן, שזו מחלה ממארת, זה הסרטן בבריאות הפיננסית, שזה גירעון חודשי קבוע. זה אומר שההוצאות עולות על ההכנסות. זה מצב שצריך לטפל בו מיד, ואם לא מטפלים בו זה יוצר חובות שאחר כך יכולים להכניס אותנו למעגל קסמים. יש מערכת שאני ממליץ עליה מאוד שנקראת רייזה. אני ממש ממליץ על המערכת הזאת. זה שהרבה פעמים אנשים שבילדות שלהם הרגישו שמצמצמים אותם ושמים להם גבולות בצורה אגרסיבית, יש להם קושי עם גבולות, עם לשים לעצמם גבולות בנושא הכלכלי. יש להם דינמיקה של פיצוי עצמי תמידי. אם הם ישימו גבול, ישקלו כדאיות של הוצאות, הם ירגישו שהם חוזרים אחורה לאותו ילד או לאותה ילדה שהגבילו אותם או שלא היה להם, שלא היה להורים לתת. אז אנחנו מבלים את החיים בלנסות לפצות על מה שלא היה לנו בשפע ורווחה בילדות, ואנחנו פוגעים בעצמנו, יורים לעצמנו ברגל. שאמרה